זה גלגולו של מוטדה, שהוא מת מקודם והוא חזר, ועכשיו צריכים להרוג אותו שוב. שלום, אני מוטדה, חמור, הכלב, הבבז, המטומטם. עכשיו חותכים אותי להתראות. תחתכו אותו. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, להרוג לו גם את היד. אמן. לילה דיגן דנדם, דיגן דנדם, דיגן דנדם, ובלי ראש. ובלי ראש. איזה כיף. ועכשיו הגיע לשלב הקרב, לפנות את ערפנו למוטב את הראש, שורפים אותו עכשיו. נשרוף את החמור הזה. שורפים. לאש. להדליק את המדורה. להדליק את המדורה. קדימה. להעביר את המדורה. זה 3, 2, 1, גו! והאש מתפשטת. מתפשטת בקצב הנשמה. הנשמה הכלבה שלו, של החמור הזה, חמור בן חמור, הפרס הזה, כאילו, החמור הזה, כן, שימות, שימות, שימות. ועכשיו, לפקד לשיר. ים תגלה, ים תגלה, נה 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 נה, ים תגלה, ים תגלה, ים תגלה, ביי. ים תגלה, ים תגלה, ים תגלה, ים תגלה, דה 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 דה. אשרינו, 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 שזכינו לרגע הזה. אשרינו, אשרינו, שזכינו לרגע הזה. קוראים לו מוטדה חמור. קוראים לו מוטדה חמור. קוראים לו מוטדה. קוראים לו מוטדת. מהו שמו? תחת. מהו שמו? תחת. מהו שמו? דוד מוטד. הוא לא של העם. דוד מוטד, הוא לא של העם. קוראים לו פו. קוראים לו פס. קוראים לו פס. מתוקן. קוראים לו מר מלידה. זה חמור קטן. ביחד. תוסיף את החלקיקים השניים שלו. הוספתם את החלקיקים שלו? הנה, לכאן למטה. תזכיר. אסור לנקום את זה, לכו אחורה. אסף, אתה לא מצלם, מי שכחת? שימות מצידי. נגמר השרפה! דקה, אנחנו באמצע. השרפה צריכה לישון. עד שהכל ישרוף מנשמתו. שתיק, זהו. להדליק את השם. מהו שמו? אתה חמור וחמור. מהו שמו קוראים לו? בן זונה וחר. מה זה המילים האלה?